תגידו לי אתם, הילדים שלכם כשנולדו, מה הייתה המילה הראשונה שהם אמרו, אמא או אבא? אבא. אבא? בטח. כן, עדן? כן, יותר קל להגיד אבא. כי האמא כל הזמן עם התינוקות אומרת, תגיד אבא, תגיד אבא, תגיד, היא לא אומרת תגיד אמא, בגלל זה? בגלל זה, תראו מה... אבא יותר דומיננטי באבא. מה זה? תראו מה עוד אבא אחד מארצות הברית, איך הוא החליט, מה הוא החליט לעשות כדי שהבת שלו תאמר גם את המילה הראשונה, אבא. בואו נראה את זה. בבקשה. עבד לו. עבד לו. גם אצלנו כולם, אבא, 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 זה מה זה. יודעים שבכל זאת, מבינים את העסק. דור, תודה רבה.